היהודי שדבוק יודע שיש, וזה המצווה שאדם יכול לקיים בכל רגע ורגע. אחת מהמצוות התמידיות שאדם יכול לקיים זה מצוות אהבת השם, מצווה שאדם יאהב את הקדוש ברוך הוא. שדיברנו על זה פעמים רבות, איך אדם יכול להגיע על ידי מצוות אהבת השם. הגמרא אומר, התורה אומרת, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך, אתה וביתך, אז בן אדם יכול להגיע על השמחה. סיפר הרב ציון פלמן, זכר צדיק לברכה, אומר שבא אליו איזה בחור מישיבה, ואמר לו שלא לא כל כך מוצא חן בעיניו, לא כל כך מסתדר בישיבה. הוא כבר היה אחרי שנה וחצי בישיבה, אני לא מסתדר בישיבה, אני רוצה לעבור לישיבה אחרת. אז הרב, ואבא שלי לא מסכים, ככה הוא מספר את כל זה לרב, שאבא שלו אמר לו, לא, אתה כבר התחלת, תשאר פה ותגמור, חבל. אז הוא בא לשאול את הרב, הרב, מה לעשות? אני לא מסתדר. אז הרב אמר לו, ממתי התחלו לך הקשיים? מההתחלה כבר הבנת שלא מתאים לך פה המקום? או שאחרי ככה, חצי שנה, שנה, התחלת כבר לצלוע פה, אבל בהתחלה הכל הלך בסדר. אז הוא אמר לו שבהתחלה הכל היה בסדר, אבל עם הזמן כבר זה נהיה כבר נדחה והצולע, כבר צולע. אז הוא אמר לו, תדע לך שגם אני, כשאני הייתי בכולל, גם בתקופה הראשונה היה בסדר, אבל אחר כך כבר התחיל ללכת ככה, צולע, פה, שם, אתה מקבל הערה מפה, לא מתייחסים אליי יפה, לא מכבדים אותי טוב וזה. אז אמר לו, תדע שבן אדם בהתחלה, כשהוא נכנס למקום חדש, הוא משתדל לראות רק את הטוב. יש גם דברים לא טובים, אבל מטבע הדברים בן אדם אוהב לראות ורוד, אז הוא מגמד את כל הדברים הלא טובים, והוא משתדל לנקז את הדברים רק לדברים הטובים. אז בשביל זה, בהתחלה אתה לא הרגשת כלום. אבל עם הזמן, כבר זהו, יש את ההתיישנות. אז כשכבר אין את ההתחדשות, אז פתאום התחלת לשים לב, שרגע, פה זה משהו לא מתאים לי, פה לא מכבדים אותי מספיק, פה ככה, ואז זה צומח לך, הקשיים צומחים לך. כשאתה תלך למקום אחר, אז תדע לך, גם שם יהיה אותו דבר. בפעם הראשונה, בפעם זה, אתה תרגיש הכל טוב. אחר כך, פתאום אתה תרגיש, אבל במקום הראשון באמת היה לי יותר טוב, כי טוב לי אז מעטה. הוא אומר, התפקיד של הבן אדם, זה שכל פעם בן אדם יגמד ויסתכל רק על הדברים הטובים. יש דברים לא טובים, נכון? אבל התפקיד של הבן אדם זה ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. ויש כל כך הרבה טובות שהקדוש ברוך הוא משפיע על בן אדם. אם בן אדם רק מסתכל, אז הוא יכול לראות בשפע. אנחנו נמצאים בפרשת השבוע, פרשת צד. אני מדבר מעין מה ש... מעין המאורע. באחד מהקורבנות שהקדוש ברוך הוא שאנחנו מקריבים, זה מצוות זבח תודה. אם על תודה יקריבנו, אז אנחנו מקריבים, יש מצווה להקריב 40 חלות. בערב פסח לא מביאים את החלות האלו, קורבן תודה, בגלל שיש שם גם 10 חלות חמץ, ולא אי אפשר לגמור את הכל לפני שיעבור הזמן, לא מביאים קדשים לבית הפסול. לחם הפנים, זה מצה, זה לא מחמיץ, זה בעובי טפח ולא חמץ. זה אומנות מיוחדת של בית גרמו. הגמרא אומרת, היו יודעים לעשות לחם הפנים, אבל אנחנו לא יודעים לעשות כזה דבר. שם הטבע עבד? כן, בית שמאי אומרים, לא לעשות לחם, לא לשים פת עבה ביום טוב. בית הלל מתירים, אז אמרו להם בית שמאי לבית הלל, אם אמרתם, אם התרתם בלחם הפנים, שם התנור היה מוסק, שם בית גרמו היו אומנים, היו טובים, אבל מה אתה מתיר אותם לכל האנשים שעשו פת עבה? עלול להיות חמץ. אנשים עלולים להגיד, אני יודע, זה ספק קראת. אם זה יהיה חמץ והוא אוכל את זה בפסח, זה קראת, בלי חכמות. לכן בית שמאי אסור. אבל בכל אופן, הכל היה מצות. אבל חלות של לחם חמץ, של לחם תודה, אז היו מביאים גם כן חלות. חלות, 10 חלות שהן חמץ. אבל התכלית, וזה מה שאמרנו, דיברנו פעמים רבות, קראנו בהפטרה שבוע שעבר, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. הקדוש ברוך הוא יצר אותנו, הנביא מעיד, עם זו יצרתי לי. והקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע למה יצרתי לי את העם הזה?
שתהילתי יספרו. היי, אבל כואב לי הראש, ועכשיו אני עייף, ולא הלך לי פה, ופה הפסדתי, ופה התקלקל לי. אדוני, את זה לא ביקשתי ממך, לא יצרתי לך, לא עשיתי יצירה, שתספר לי את כל הצרות שלך. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. ודוד המלך אמר, מהולה לקרא השם, ומין אויבי יבשע. תמיד אנחנו יודעים, משווים, ולא של העולם, תעשה לי נס, ואני מבטיח, אני קורא לשמת כל חי, ואני אקרא. דוד המלך אמר, מהולה לקרא השם, אני מעלל את הקדוש ברוך הוא, עוד לפני שהוא עשה לי ישועה. זה לבד כבר פתר לי את הבעיות. מין אויבי יבשע, הישועה באה לבד. בגלל שאני ממלא את התכלית שלי. לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה לבן אדם איזה משהו שלא יסתדר לו, כי הוא רוצה לשמוע אותו. הרב שטיינמן סיפר, שבא אליו איזה יהודי ואמר לו, סיפר לו על כל הצרות שלו. אז הרב שטיינמן שואל אותו, תגיד לי, התפללת? אז הוא אומר לרב, לא. אז הוא אומר לו, נו. אז תתחיל להתפלל. לפעמים בן אדם נמצא בכל כך הרבה תרדות, ואני אעשה את זה, ואני אעשה את זה, ואני אעשה את זה, ואני אעשה, ואני אלך, ואני אעשה, ולהתפלל, את הדבר הכי חשוב, זה הוא לא עשה. התפלל. זה הדבר העיקרי, זה מה שצריך. וזה מה שאדם צריך להכיר, זה הלחם תודה שאדם מביא, הקורבן תודה שבן אדם מביא. אמנם היום אין לנו קורבנות, אז אין לנו את האפשרות לעלות ולהקריב קורבנות, אבל בן אדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על מה שהוא מביא לו, על כל השפע שהקדוש ברוך הוא משפיע עליו. לכן אנחנו רואים את ההבדל בין יהודי לבין גוי. גוי מתעורר בבוקר, עורר בבוקר, איך תמצא אותו? מיד שוצף פנים במקרה הטוב, רץ לעבודה שלו. יהודי נוטל ידיים, מברך, מודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עשה, יוצר המאורות. הגמרא אומרת, אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא בשבילי. ואורח רע, מה אומר? כל מה שעשה בעל הבית עשה בשבילו. עכשיו מי לצבי הרי יקיר? אתה מזמין מישהו אליך הבית, מזמין אורח לבית, והוא מגיע לשבת. תגיד לי באמת, אמא שלך בשלה רק בשביל האורח הזה? למה אם האורח לא היה אולי? היא לא הייתה מבשלת? בדרך הייתה מבשלת. ואורח טוב, הוא מגיע לבית, אומר, תשמע, בשלו פה היום, עשו פה תבשילים, דגים, לחם, סלטים, הכל. כל מה שעשו זה רק בשבילי. ואם הוא לא יגיד ככה, הגמרא אומרת, זה אורח רע. אורח רע. עכשיו, חידוש גדול, הגאון מווילנה אומר, אורח טוב, מה הוא אומר? אתה יודע מי זה אורח? כולנו אורחים. פה בעולם הזה אנחנו עורכים. אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית, בעל הבית של העולם, כל מה שהוא עשה, לא עשה אלא בשבילי. בשבילי נברא העולם. יש את השמש במזרח, זה בשבילי. היא שקעה, יש פה כל כך הרבה דברים יפים, אתה יודע. יש בגן החיות, יש כלובים, יש בעלי חיים מעניינים מאוד. בשביל שפעם, ב-20 שנה אני אבוא ויהנה, זה בשבילי. זה אורח טוב. ואם לא תגיד ככה, אז זה אורח רע, אז הוא יגיד מה? מה, תחיל, את האריות הביאו מאפריקה בשבילי? בשביל להכניס לעצמם קופה, למלות לעצמם קופה. אדוני, זה אורח רע. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, על כל מלך העולם, יוצר אור, בורא חושך. אני מודה לקדוש ברוך הוא. מה, ואם לא הייתי מה? לא הייתה שמש בעולם? ולפני שנולדתי לא הייתה שמש? זה חשבונות של אורח רע. אתה אורח טוב, תודה לקדוש ברוך הוא, אתה נהנה. ישראל סלנטר היה אומר, הוא היה עמוק עמוק בנבחי הנפש. הוא אומר, אתה יודע למה בן אדם לא מברך בשמחה באמת, ויוצר אור בורא חושך? הוא אומר, בגלל שלא רק הוא, לא רק הוא נהנה לבד. עוד הרבה אנשים נהנים מזה. אז ואיך? רוצה לומר בורא חושך, בוא עושה שלום, בוא רואה את הכל. אבל אם אתה היית נהנה לבד, היית מביא תזמורת ורוקד, לא טלפון מצלצל עם הגינה, היית אומר בשמחה, יוצר אור, בורא חושך, עושה שלום, בוא רואה את הכל. כי באמת, תאר לך, שהיה הפסקת חשמל, 3-4 שעות, ופתאום, ואתה היית באמצע הדברים הכי חשובים לך, ופתאום, וואי, ואיום, או איזה חנות שעכשיו ערב פסח, החנויות עמוסות, פתאום קפץ לו החשמל, קפץ לו המחשב, הוא לא יכול לתקתק לאנשים בקופה. בלית ברירה, סגר את החנות, החנות סגורה, אין מה לעשות, ומלאכה עונה בעל כוחו אמן. בא מישהו, תיקן לו את החשמל, וואי, כמה הוא יברך אותו, כאילו כל חברת החשמל נוצרה בשבילו. זה, תדע לך, שכשהכל עובד טוב, זה אורח טוב, יגיד, כל מה שעשה, הקדוש ברוך הוא עשה בשבילי. אבל זה רק כשאדם ישריש את האמונה בליבו, שבאמת יש מישהו שעשה מלמעלה והוא עושה לו, אז הוא יוכל להודות לקדוש ברוך הוא. אבל אם הוא יפריע, יזרום, יאללה, בוא נזרום, אז זה לוקה בחסר.
וזה הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שבאמת נכניס לליבנו את האמונה הזאת ונוכל לעמוד במבחן המעשה באמונה הזאת שהקדוש ברוך הוא ישפיע על כולם שפע של טובה וברכה נזכה בעזרת השם שבניסן יגלו, בניסן העתידים להיגאל כן ישועות מקיפות כמו שדיברנו שהחודש הזה החודש האביב זה חודש שהוא מסוגל, חודש מסוגל מאוד לישועות גדולות ישועות מקיפות עם ישראל יצא ממצרים בגלל שזה חודש ניסן הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בניסן יגלו, בניסן העתידים להיגאל שנזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן יש לנו כאן שני ספרים לאילאי נאוראי לא כאן דן אשק דן תביא לנאוראי תמסור לו דרשת שלום בשמנו לא משהו מה? ברוך השם, מרגיש טוב חי וחי בואי אליי זה הספר? בהצלחה רבה, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, חג שמח לכולם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.